סיכום, למדנו בשיעור הקודם, הלא חוזר א' ועוד חוזר ב', והיום למדנו על עוד שישה מיני אור חוזר, שמאה ג' עד ח' כולל. באור חוזר א', יש י' ב' מיני אור חוזר. אור חוזר באופן כללי זה התנגדות לאוטומט. כשאני מתנגד לאוטומט, זאת אומרת, אני מתנגד להיות רק בריאה פסיבית, אני רוצה להיות שותף. השותפות הזאת מתבטאת בהרבה מאוד צורות, אבל הצורה העיקרית שלה היא אור חוזר דמינה ב'. אבל הוא יכול להיות רק אם אני מתנגד לאוטומט. אז אור חוזר א' נקרא אור חוזר הנדחה, הוא ההתנגדות לאוטומט. אור חוזר ב' הוא היכולת להתחבר לבחירה לצד האדם שבי ולייצר אמונה חדשה במחשבה שהיא מחשבה של שיתוף, של אחדות. זה אור חוזר דמינה ב', למדנו בשיעור הקודם והרחבנו בו. אור חוזר הג' למדנו היום, בהיות המחשבה שורש לגוף, אז אנחנו אומרים שאור חוזר הג' הזה, אותו אור חוזר המלביש, כשיש לו תפקיד להיות שורש לגוף, אז זה נקרא אור חוזר הג' ויש לנו משמעות גדולה לעניין הזה. כי כל מה שקורה לנו בלב, בגוף, בהרגשה, נובע ממחשבה. המחשבה הזאת היא לא תמיד מודעת, היא גם לא מודעת. וכל מה שקורה לנו עם כך, בהרגשה, נובע מהמחשבה. יש לזה נפקמינה מאוד גדול. מה יוצא מזה? מה אנחנו מבינים מזה? שאם אני רוצה לטפל בהרגשה, אני צריך לטפל במחשבה המוקדמת להרגשה, כי משם נובעת ההרגשה. איך אני אטפל בה? אני אטפל בה לפעמים בצורה של התגברות, בצורה של עבודה, בצורה של לעשות מלמעלה, ואחרי שאני אפעל מלמטה, סליחה, אז אני אתן מקום למחשבה להיות משוחררת. כשאני אשחרר את המחשבה, או כשאני אתעסק עם דמיון, יש הרבה צורות לעבוד עם המחשבה, אבל בעיקר, הצורה הכי חזקה לעבוד עם המחשבה, לבנות אידיאל ולחשוב דרכו. לייצר איזושהי בינה יציבה. זו הצורה הכי חזקה, הכי נכונה גם. אם אני לא מצליח, אז אני מתחיל לבנות קצת. מצבי שחרור שמשחררים לי את המחשבה, שמאפשרת לי לחשוב מחדש על דברים. אז זה היה הגימל. או חוזר הגימל, שאו חוזר המלביש, המחשבה בראש, תוצאת המחשבה בראש, היא השורש לגוף. או חוזר הרביעי, זה ההתפשטות של או חוזר המלביש. התפשטות של או חוזר המלביש לגוף, הוא נקרא אור האב, והיות וכוח האוביות פועל ממעלה למטה, אז הוא שונה לגמרי מאור חוזר המלביש. שאור חוזר המלביש הוא מחשבה אמונית, תודעה שנמצאת בראש, אבל האור האב הוא מתפשט למטה. זה אור האב. אומנם, האור הזה עדיין לא בא לידי ביטוי, כי התפשט יחד עם האור. אבל הוא נקרא כבר אור האב. למה? כי יש כבר רצון לקבל, הוא רק לא נבחן, אבל יש אותו כבר. הטבור, הרי לא קיבלנו את כל האור. הטבור הוא נקרא גבול, גבול מעשי, שהוא אור חוזר החמישי, שהיכולת שלנו לעשות גבול מאפשר לנו לבטא את אור הזך. אנחנו נראה בהמשך שכשעשינו ביטוש ונאבד לנו הכוח של הגבול, אז גם איבדנו את כל האור הפנימי שהיה לנו. כי הגבול מאפשר לנו לבטא את מי שאנחנו. ולכן גבול הוא דבר מאוד מאוד חשוב, וזה הגבול הפנימי שנקרא טבור. עד לך, יש לו שתי הוראות לטבור, עד לך טוב האור, ומכאן והלאה לא טוב האור, כן? האם האור חוזר של הטבור זה משהו אקטיבי, או שזה משהו שהוא השלכה רק של, של מה שעשינו? שאלו את זה קודם, ואמרתי שבאופן עקרוני, אנחנו לא יודעים תמיד לעמוד בהחלטות שלנו. אז התשובה היא, זה משהו מאוד אקטיבי. וזה נקרא שיש לנו בית מיני למעלה מהדעת, דמוחה ודליבה. דמוחה זה כדי לבנות אמונה חדשה. דהיינו מחשבה אמונית. דליבה למעלה מהדעת זה לייצר התגברות פנימית שלך. באמת, על מה ההתגברות הזאת?
אחרי שיש לך את האור, יותר קשה להתגבר מלפני שקיבלת אותו. במחשבה אתה אומר, אני לא אוכל יותר בורקס. כשאתה רעב, והבורקס על השולחן, ולקחת, רק ירחת אותו, אז יותר קשה להגיד, אני לא רוצה את הבורקס. כי אחרי שקיבלו את האור, אז יש יותר חולשה ויותר קשה להתגבר. אבל ברגע שאדם ייצר תודעה אידיאלית חדשה, שהתפשט לו להרגשה חדשה, נגיד מצד הקדושה עכשיו... הוא צריך עוד מחשבה. עכשיו הוא צריך מחשבה של התגברות. לא הייתה לו מחשבה של התגברות פה. הייתה לו מחשבה מעורבת. עם מה לקבל ועל מה להתגבר. עשה תוכנית דיאטה. עכשיו הוא התחיל לאכול, עכשיו כשהוא הגיע למצב שהוא כבר התחיל לאכול, אז הוא אומר, רגע, עכשיו אני צריך להפסיק, צריך לעשות על זה עוד מחשבה. מחשבה שבאה מצורכי הגוף. כי הגוף רואה שהוא כבר לא יכול. הרגישה מצד הגוף, אני רוצה עוד. אבל כאילו בציור זה... בציור הטבור הוא כבר בגוף, זאת אומרת, זה לא בראש. אני לא יודע להעלות את הטבור לגוף ולעשות פה עוד ראש בתוך הטבור. יש פה עוד ראש בתוך הטבור, יש לבן אדם ראש בבטן. כשהראש שלהם בבטן, צריכים לחבר אותו עם הראש, עם הראש בראש, ואז לפעול. אם אני פועל רק עם הראש בבטן, אז אני פועל רק עם הרצון שלי לא לעשות גבול, כי הוא לא רוצה לעשות גבול. והוא לא יכול להחזיק את המחשבה האידיאלית, אני צריך שוב לחזור למחשבה האידיאלית ולהתחבר אליה שוב. המין השישי הוא הפירוט של הגבול, שהוא נקרא 10 ספירות דסיום. למה? כיוון שאיפה שקיבלתי את האור, לא יכולתי לקבל את כל האור, אבל הוא מחולק ל-10 ספירות בתוך. דיינו, קיבלתי הרבה פרטים. על כל פרט הייתי צריך לעשות גבול. הפירוט של הגבול, של הסיומים והגבולים, נמצא ב-10 ספירות דסיום, שזה אור חוזר השישי. אור חוזר השביעי, זה לאחר שהיה ביטוש, אז הסתלק אור הזך מהמדרגה, ונשארנו רק עם האוביות, בלי אור הזך. למדנו שהתפשטות האור והסתלקותו עושה את הכלי ראוי לתפקידו, כשנשאר אור האב בלי אור הזך, אז התגלה לי אור האב, האוביות שהייתה בו בטבע שלו. ולכן זה נקרא אור האב, אור חוזר. ולמה אני קורא לו גם אור חוזר? כי כל הכלי הזה הוא כלי שנובע מזה שהתנגדתי לאוטומט. ובניתי דבר חדש, שהוא בנוי מההתנגדות שלי לאוטומט. לכן הוא נקרא גם אור חוזר, אור חוזר השביעי נקרא אור האב, אור חוזר השמיני נקרא גם אותו אור האב. אבל עכשיו ניתן להוביות יותר גדולה מהטבע שלו. למה? כי עכשיו גם מתוך הסתלקות האור, לא רק התגלה הטבע שלו שהוא אור האב, אלא התגלה יתר הוביות שהיה בו ואין בו, אז הוא בגלל שהוא רוצה דבר מסוים, אז האוביות יותר חזקה. כמו למשל, כשאני אומר, אני באופן כללי רעב, אבל כשאני רעב לדבר המסוים הזה, אז האוביות היא יותר גדולה, זה נקרא יתר אוביות. וזה אור חוזר השמיני, כיוון שהיה בו אור ואיננו. עוד נשאר לנו ללמוד על 9, עוד 9, 10, 11, 12, עוד 4 הבחנות, ועליהם נלמד בעזרת השם בשיעור הבא. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. בשיעור הקודם למדנו על בית מיני אור חוזר. אור א', התנגדות לאוטומט שנקרא אור חוזר הנדחה. כמובן על פי האידאה. והשני, אור חוזר המלביש. שזה יצירת תודעה אמונית. נקודה הבאה. בשיעור זה למדנו על עוד 6 מיני אור חוזר, מג' עד ח' כולל. נקודה הבאה. אור חוזר הג' הוא היות אור חוזר המלביש, שורש לכל מה שקורה בגוף. מכאן אנו למדים שהמחשבה היא הקובעת ודרכה צריך לטפל בהרגשה. בסוגריים, לא רק זו המודעת. נקודה הבאה, אור חוזר הרביעי נקרא אור האב, שהוא התפשטות של אור חוזר המלביש ממעלה למטה לגוף.
נקודה הבאה, אור חוזר ההי, הוא הטבור, דיינו יצירת גבול, שמבטא מה כן לקבל ומה לא לקבל. נקודה הבאה, אור חוזר עבר, הוא הפירוט של הגבול, שהם 10 ספירות לסיום, מטבור ולמטה. נקודה הבאה, אור חוזר הזין, הוא אור האב, שנשאר לאחר הסתלקות, אור הזך ממנו בעקבות הביטוש, שהוא גילוי הוביותו. נקודה הבאה, אור חוזר החטא, הוא יתר ההוביות שנתגלתה באור האב, שמעבר לטבעו היה בו אור והסתלק, וזה הוסיף הוביות על הוביותו. עד כאן היום, תודה רבה.